כשבוחנים את כותרות החדשות על המאבק החרדי נגד חוק הגיוס, זה לא מפתיע שרוב הציבור החילוני מתנגד למחאה ותופס אותה כקיצונית ולא לגיטימית. אבל חוק הגיוס החדש, שנחקק בשנת 2014, נתפס על ידי חלק מהחרדים כגזרת שמד, וניסיון לכפות עליהם לשנות את אורח חייהם. הלו, שלום עליכם, הרב וייס? ביררתם על הנושא של העריקים ועל בת ישראל, על המידע הזה שהיה בלילה? אוקיי, בסדר. תודה רבה לכם. תודה רבה, רב. 30 חבר'ה ובת ישראל בחורה, חרדית. מה, נעצרו? כן. גבריאל סעדה מאשקלון, פעיל מרכזי במאבק נגד חוק הגיוס החדש, מפעיל קו הסברה לציבור החרדי, שפועל כרדיו טלפוני כשר, דרכו הוא מנהל את מאבקו נגד גזירת הגיוס. גם הרבה עכשיו אנשים שישמעו את הכתבה הזאת לא יבינו בכלל מה אני רוצה ועל מה אני נלחם. אנחנו פשוט נלחמים פה על הבית. הבן שלי לא מתאים למסגרת הזאת, כי זה הרס לכל מה שאני עמלתי והזעתי במשך 18 שנה על הילד, ואתם באים ופשוט חותכים את הכל מהשורש. צבי פרידמן, בחור ישיבה מבית שמש, ישב בכלא חודשיים כיוון שסירב להתגייס לצבא. למה להישאר בישיבה ולא לצאת ולא להתגייס? זה פשוט כי אני יודע שאם אני אתגייס, אני אאבד לי כל הדרך, כל הדרך שהתחנכתי מאז שהייתי קטן, והכל יארס, ולא רק זה יארס, יארס הדורות הבאים שלי. שיעור העוני בחברה החרדית גבוה במיוחד, ועומד על 52% לעומת 19% מכלל האוכלוסייה. מה שהופך הטבות כלכליות שהצבא מציע לאטרקטיביות במיוחד. וזה מה שהציעו לאהרון מההתנחלות החרדית הענייה מודיעין אלית. לאחר ביקור קצר בכלא, הצבא הציע לו לימודים ועבודה, מה ששכנע אותו להתגייס. אז בהתחלה באמת לא רציתי להתגייס, ואפילו ישבתי בכלא כ10 ימים, אבל לאחר מכן שכנעו אותי ואמרו לי שזה מסגרת שמותמת לחרדים במיוחד, ואתה תקבל לימודים ואתה תקבל הרבה הטבות. לא קיבלתי בסופו של דבר את מה שהבטיחו לי, והרמה של הדעת באמת לא הייתה מספקת, אז נפרדתי מהצבא. ישבתי עם חבר'ה שהיו בשחר, היו בנחל החרדי, היו בכל מיני מקומות זה, וכולם אומרים לי, אם אתה רוצה להישאר חרדי, זה לא בשבילך. שבת, אין כמעט סיכוי לשמור שבת שמה. הם אומרים שזה בלי בנות, זה נפרד, זה לא נפרד, יש שם המון בנות. חוק הגיוס החדש קובע מכסות ויעדי גיוס לחרדים שגדלים משנה לשנה. אך ההסכמים הקואליציוניים עם ש"ס ויהדות התורה משמרים את הפטור משירות לבני הישיבות החזקות ומקורבות למפלגות החרדיות. לעומתם, בני הישיבות שאינן מקורבות למפלגות החרדיות, בעיקר מעדות המזרח, מחויבים להתגייס. קרוב ל-70-80% מהבחורים שהצבא גייס אותם, הן בכפייה והן בפיתויים, זה מעדות המזרח. אתה מבין שהמדינה מבינה שהבטן הרכה זה אנחנו. אנחנו אלה שאף פעם לא מתקוממים, תמיד יושבים בשקט. בגלל שהתחילו פה עם מלחמה איתנו, וגם עכשיו, כשיש חוקים כאלה, אז פשוט אף אחד לא מתייצב, ופשוט משתדלים בוא לשתף פעולה. לאחר שאהרון הבין שההבטחות של הצבא בנוגע לשמירה על אורך חייו הדתי לא התקיימו בפועל, הוא סירב להמשיך את שירותו ונשלח לכלא הצבאי. שם הוא עבר לאגף הבידוד בשל סירובו ללבוש מדים. כשגררו אותי, אם אני לא טועה, בפעם הראשונה לבידוד, דרכו על הציצית שלי והיא נקרעה. לקח הרבה מאוד זמן, למרות שביקשתי עד שהביאו לי ציצית חדשה. אהרון מנוע מלהרחיב על ההתעללות שעבר בבידוד מכיוון שהוא נמצא בהליך משפטי נגד הצבא ומיוצג על ידי הוועד הציבורי נגד עינויים. עורך דין נועה לוי, המייצגת את אהרון, מלווה מספר מקרים של התעללות בבתי הכלא ואלימות משטרתית כלפי חרדים. אדיר מלכה, מפקד מחלקה בכלא 4, הורשע בין השאר בכך שהוא חנק אסירים, טלטל אותם, דפק את הראש שלהם בקיר. חלק מהתלונות שהוגשו כלפיו דיברו על כך שהוא ריסס אסירים בגז מדמיע. וגם התלונה של הבחור מודיעין עילית מדברת על התעללות מהסוג הזה. אלימות ישירה
סוהר שבאמת מגיע ותוקף בחור חרדי פסיבי לחלוטין. אך האלימות כלפי החרדים לא נשארת רק בין כותלי בית הסוהר. אנחנו רוצים להשמיע את הקול שלנו, ולפעמים אנחנו עושים את זה. יוצאים לרחוב, קוראים תהילים, עושים כנסים של תפילות, מחאות לגיטימיות. אנחנו לא פה רחוק. משטרה שמגיעה למקומות האלה מתייחסת אלינו באלימות, דחיפות, דם ומכות, הפלה של אנשים מבוגרים על הרצפה, מרדפים אחרי ילדים קטנים בשכונה, בני 9 ו-10. מפגין חרדי שהולך לדבר עם השוטר, עם ילד, עם ילד קטן, פעוט על הידיים, ואומר לו, תרגיע את השוטרים שלך, האנשים שלנו כאן חוטפים מכות רצח, אנחנו נלך למחש. והשוטר בא ומושך אותו בזקן, הפיל אותו לקרקע עם הילד, עם הפעוט על הידיים, ואמר לו, עכשיו יש לך מה לספר למחש. ואכן, האימות החריף בין המדינה לזרמים החרדיים שנאבקים בחוק הגיוס הוביל את האחרונים להסתייע בארגוני זכויות אדם. החיבור בין חברה שמרנית כל כך לבין ארגוני זכויות אדם ופעילי שמאל אולי מפתיע, אך נראה שלפעמים ניתן למצוא השקה ביניהם. זה בדיוק אותו רעיון, רק שזה כאילו אתה בעצם אומר, תשמע, הערבי גם הוא בן אדם כמוני בדיוק. כן, גם הוא, אני יודע מה, הוא צלם אלוקים, הקדוש ברוך הוא גם ברא אותו. אני לא יכול לבוא ולהטיל עליו, אני יודע מה, טרור, לא יודע מה, איך שתקרא לזה. זה מצפון. לך יש את המצפון שלך, וזה בדיוק, לפי דעתי, ממש דבר מאוד מאוד קרוב מהרעיון אצלנו. אני לא יודע איך אתה היית מתנהג או אני, אם אנחנו, חס ושלום, היינו גודלים שם. בדיקוי הזה שהם חוטפים. כן, חוטפים דיקוי. אם אתה היית סגור בעזה, אני לא יודע. מה היית חושב ומה זה. אז לשפוט אותם, אנחנו לא שופטים אותם. זה שהמדינה לא הצליחה להסתדר איתם 70 שנה, שוב פעם, תעודת עניות של המדינה, של הממשלה. דובר צה"ל סירב להתראיין לכתבה, אך מסר בתגובה כי מספר החרדים המתגייס לצה"ל ומשתלב במגוון תפקידים הולך ועולה. גיוס החרדים נעשה בהידברות ולא בכפייה, הגיוס משמש מנוף לחיים האזרחיים גם עבור האוכלוסייה החרדית. בעצם צה"ל אומר, אני רוצה לשלב חרדים בשירות הצבאי. זה חלק חיובי מהרצון שלנו בעצם לשלב את החרדים בחברה, אבל כשנערים נלקחים בכוח, באלימות, לפעמים מהבתים שלהם באישון לילה, ועוברים כזו מסכת של התעללות, לטעון שזה בא לשפר את השילוב של החרדים ואת התחושה הטובה, החיבור בין החרדים לחברה הישראלית, זה מגוחך.